אוקיי, אז היום קניתי קלפים, ובגלל שזה קלפים חדשים, אז על כל חפיסה שמקבלים, מקבלים גם אחת של 5 מתנה, של 5 קלפים. זה הפוך, אבל זה 5 קלפים, וזה של 12, וקניתי 4, אז קיבלתי 8 קלפים, ועכשיו נפתח. נתחיל באלה הקטנות. אוקיי. אומייגאד, אתם לא מאמינים מה יצא לי. אתם רואים. יצא לי קלפים טובים. יצא לי 85-40 בקלף טוב. יצא לי אותו שהוא פחות טוב. יצא לי אותו. אני אקרא לכם שמות עכשיו. יצא לי את זה של, איך קוראים לזה? דורטמונד. ויצא לי את לינקר. תראו איזה קלף פסיכי. החפיסות האלה ממש טובות. עכשיו בואו נפתח עוד אחת של 5. יצא לכם, לא משנה מה, אתם תמיד תראו. אז אני לא אראה לכם עכשיו. אוקיי, ראיתם אחד. אז יצא לי את טרם שהוא 90 והוא 92. יצא לי אותו. שחקן סבבה וקלף טוב. יצא לי עוד כזה. יצא לי גם אותו את גרבנבח, ויצא לי אותו שהוא קצת פחות טוב. אוקיי, עוד חפיסה של 5. אני רואה לפניכם מה הולך לצאת. אומייגאד, אתם לא תאמינו. יצא לי את אופנדה שהוא 89. יצא לי אותו. יצא לי אותו. ואתם לא תאמינו מה יצא לי. מה יצא לך, אחי? קלף שחור. אוקיי, בואו נפתח עוד חפיסה. אוקיי, יצא לי אותו, את הרננדז. יצא לי את גסטו, למי שמכיר. יצא לי את היורזבל. יצא לי את פליסיק עם חתימה. ויצא לי את סצ'יק. אוקיי, עכשיו הגענו לגדולות. עכשיו זה כבר יהיה קלפים טובים. יצא לי את מרטינז הזה. יש כמה מרטינז. יצא לי את פצ'ו. יצא לי את סביזר. יצא לי את גריזמן. יצא לי את ג'לו. יצא לי את גרימלדו. יצא לי את ג'ונג, לא יודע. יצא לי את קלסביסקי. יצא לי את פרננדז. יצא לי את זה. זה של
זה, כזה. יו, יצא לי את רדיגר ואת טרים. זה קלף טוב, זה קלף טוב, זה קלף טוב. אוקיי. יצא לי את בקיוקו, שם מצחיק. יצא לי את צ'ארקי. יצא לי את ג'וטה. את השוער יגריצט. יצא לי את השחקן. יצא לי את דני אולמו. יצא לי גרליש. יצא לי יודלי. קיור. יצא לי את פלמר. יצא לי את זה. עכשיו יצא לי דברים טובים. יצא לי את השחקן הזה כבר יש לי. את הקלף הזה כבר יש לי. אומייגאד. יצא לי קלף 94 עם חתימה. שום, יצא לי קלף 92 כזה. אוקיי, שתי חפיסות האחרונות. יאללה. צ'או. צ'או. מה זה? יצא לי את מריסק. יצא לי את השוער בגלאו. יצא לי את דיאבי. יצא לי את פוסט. יצא לי גם מנדס. יצא לי את בנטנקר. יצא לי את קימיך. יצא לי את קלף של ארסנל. יצא לי את טולוי. יצא לי את סלח קלף זהוב. שנייה. סלח. זה סלח? סלח גדל דקה? יצא לי את סלח זהב. כתוב גם את הדברים מאחורה. יצא לי את דיאז. ויצא לי את גנברו 97. אוקיי, חפיסה אחרונה. פליז משהו שחור. מתחשק לי עוד משהו שחור. יואו, קלפים פסיכו. רק ספוילר, השחקן האהוב עליי זה ויניסיוס. יצא לי את טוורנייר. יצא לי את לקזת. יצא לי את ארי קיין בקלף כזה. 96, 94, 88. ג'וד בלינגהם 101 זהב. ויניסיוס שחור. בום, אמרתי לכם, קלפים פסיכיים. יצא לי את פודן זהב.
אוקיי. ממשיך. יצא לי אותו. את מיילוט. יצא לי את אורלי. אבא, אני בהלם. יצא לי את אוסקר גלוך. אבא, אני בשוק. יצא לי את אוסקר גלוך. יצא לי עכשיו שלא תרבק, לא זוכר, אבל 91 עם חתימה. אני בהלם. רונלדו 98. יואו, איזה קלפים טובים. טוב, ביי.